מה נעשה היום, סטאט בוי? מה שאנחנו עושים כל יום, בליל תבורי, ננסה להגניב את העולם. קאו. לק, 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 לק. אין סטטי קרפן אל, אין סטטי קרפן אל, האחד ממש מוכשר, השני לא מקלקל. זמרי פופ מוכשרים, יש להם שלושה שירים. אין סטטי, אין סטטי קרפן אל, בן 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 אל. וג'ורדי. בכלוב הדוב, ליד הנמרים, שמאל הקוף. תמשיך שם עד הסוף ואז ימין התחתוך. יא יא יא, ואז תגיע בזמן לכלוב הכי שווה של יוגב הדובה. סטטיק, סטטיק, סטטיק. פליץ, זה בן אל. סטטיק, סטטיק. מה בן אל? אמרתי לך שאני כותב קמפיין לגן החיות, מה אתה רוצה? זה בטל, ואני צריך עזרה. תסתכל שנייה על הסמלה הזאת. רגע אחד, זאת סמלת בנות. לא סמלת סקייטרים מהעתיד רגילה שאנחנו לובשים בדרך כלל. ברור שזאת סמלת בנות, היום זה יום האישה. בן אל, יום האישה זה לא יום שמתנהגים כמו נשים, זה יום שמכבדים נשים. רק ביום הזה צריך לכבד נשים? יצאתי פרייר, השקעתי מלא גם בשאר השנה. מה פתאום? צריך לכבד אותן כל השנה, כמו כל בני האדם. אל תגיד דברים כאלה ליד החיות, סטטיק טקמנטה. בנאל, אין לי זמן לשטויות שלך היום. יש לי פה עוד ים בטלפים קליפים לצלם עם החיות. נדבר אחר כך. לך תשים מכנסיים. מה, אני לסבית? אין לנו מרמיטה, היא נחנקה מפיתה, אבל יש את הפיל בת ויען של חברים. אז אם אתה מרגיש קרנף... סרטן זה הדבר הכי טוב שיצא לי מהשיחה הזאת. מה בן אל? סטטיק, אני אצל היועצת הנקה ו... סטטיק, סטטיק. אני בסופר פארם, להביא לך צללית? סטטיק. נתקלתי ביפות שלי בים וחשבתי... סטטיק. הגעתי לפילאטיס, אבל אני היחיד שהביא ציזיקי. סטטיק. סטטיק, אתה חושב שאני צריכה רמת חזיר? בנאל, יש לי פה עוד ראפ קואלות ורסיטל טפירים על הראש, חלס! אתה כזה מזגן. מזוגן? לבריאות. בנאל, אתה לא אישה! זאת לא המשמעות של היום הזה! עכשיו אתה גם מסגביר לי מה היום שלנו אומר? זה לא היום שלך! זה בדיוק מה שמזגן היה אומר. אקסטטיק, אקסטטיק, ובן אל, בן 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 אל, בן